רק סוסי נדנדה. לא בונה כלום. תבוא תתחנן, תגיד, אופר, תעשה לי שולחן. לא בונה. רק סוס נדנדה. לפני 17 שנה בערך החלטתי לבנות לבן שלי, לגיל 4, סוס נדנדה. שם זה התחיל. אתם רואים, הם ברגים, עם יכולת מאוד מאוד מוגבלת, וזה בעצם האבא של כל הסוסים. מפה זה יצא. למדתי עיצוב מוצר, התחלתי לעבוד אחרי הלימודים כעורך וידאו, אנימציה. ובאיזשהו שלב החלטתי שזה הרגע בחיים. וכשבנינו את הבית, הכנתי כבר את החלל, את הבית מלאכה, עוד לא ידעתי בדיוק מה אני עושה שם, אבל באיזשהו שלב זה, הבנתי שאני סוסי נדנדה. אמצע החיים, גיל 40, 3 ילדים, והחלטתי להגשים חלום. ברבק, לא פשוט. שנה מאוד מאוד קשה, הבנק לוחץ, אבל אני בשלי עם החלום, לא מוותר. ואז זה הרעיון, לבנות את סוס הנדנדה הגדול בעולם. אבל הרעיון הגיע מתוך איזושהי חשיבה שיווקית גרדה, כי אם אני אבנה את סוס הנדנדה הגדול בעולם, כנראה שאנשים ידעו עליי, ומי שבונה סוס גדול, בטח ובטח יודע לבנות סוסים קטנים. בשביל להיכנס לגינס כשאתה בונה משהו גדול, הוא חייב לבצע את אותה פעולה כמו הדבר הקטן. זאת אומרת, אם אתה בונה גיטרה, צריכה לנגן. אם אתה בונה סוס נדנדה, הוא צריך להתנדנד. עכשיו, יותר מזה, הוא צריך להתנדנד שילד אחד יושב עליו. איך יתנדנד 2 טון כשילד יושב עליו? אז הסוס יושב על 2 נקודות קטנות במרכז המגלשיים, ילד יושב למעלה, עושה עם הגוף ככה, קדימה ואחורה, וכל הסוס מתחיל לזוז, כמו מטוטלת. בסופו של דבר נכנסנו לגינס, לספר של 2012-2013-2014. תהליך בנייה של סוס נדנדה זה בכלל מרתק, כי אתה עובד על המון המון חלקים, ובאיזשהו שלב כל החלקים מתחברים, ופתאום נהיה סוס נדנדה. כאילו זה, ופתאום הוא מתנדנד, יש לו איזה שהם חיים, יש לו איזה שהם תנועה. כל סוס בסופו של דבר יוצא שונה, אחר. פה הוא קצת נראה עצוב, פה הוא קצת נראה שמח, פה הוא קצת נראה דוהר. כל סוס זה משהו אחר. אז מגיעים לפה אנשים. אני תמיד מציע להם את האפשרות לבנות לבד, כי זה כמובן חוויה הרבה יותר גדולה ומעצימה. בוחרים את העץ. אני עובד עם כל סוגי העצים. לפעמים אני בוחר, נוסע ובוחר את העצים אחד-אחד על מנת לקבל את ה... גוונים המאוד מאוד מדויקים, את הציורים על גבי העץ. מכניסים את זה לבית מלאכה, מורידים את השבלונות השונות, יש לי המון שבלונות של סוסים היום, בוחרים את הצורה, את הרגליים, את הזנב, את הפרצוף, ומתחילים לנסר. מחירי הסוסים נעים בין 1,200 שקל ל-12,000 שקל. כל תלוי, סוג העץ, גודל הסוס, מורכבות העבודה. אני חושב שמי שמעריך באמת ומבין מה זה סוס נדנדה, ישקיע בזה. כי יבין שזה יישאר הרבה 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 אחרי שהילדים יגדלו. לקח לי 4 שנים להבין שבאמת להרוויח כסף ולהחזיק משפחה רק מסוסי נדנדה, אני לא אצליח. ולאט לאט התחלנו לעסוק בתחום הזה של הסדנאות. ואז כשמישהו בא להזמין סוס נדנדה, אמרתי לו, רגע, אולי תבנו לבד. ואז נכנסנו עם סדנאות לילדים. כל מיני צעצועים, כולם, כמעט כולם קשורים לעולם הסוסים. איכשהו הכל מתחבר בסוף. אני מגיל 17 נוסע בסיטרואן דשוו. דשוו בצרפתית זה 2 סוסים. תגיד אם אני ידעתי בגיל 17 שאני הולך להתעסק עם סוסים, לא יודע, אבל לא רק שיש בשם 2 סוסים, האוטו גם מתנדנד. זה לא דבר פשוט, אבל אני חושב שהיכולת של האדם לא להתפזר לעוד מוצרים, כי אני כבר עושה את זה, אז בוא נעשה את זה על הדרך, אלא להתמקד, להיות נישתי בתחום מאוד מאוד מסוים. רק אתה עושה סוסי נדנדה.
ואמר לי מישהו בתחילת הדרך, תשמע אופר, יגיעו אנשים מכל העולם להזמין אצלך סוס נדנדה. באותו רגע זה נשמע הזוי לגמרי, אבל הגיעו.